בפרקים הקודמים. אני ואבא שלי עברנו לגור כאילו לבד, ושני האחים שלי עם אמא שלי. המתמודדים סיפרו על המשפחות והבית שבו גדלו. מנסה לעבוד על הקטע שלי לסלוח כאילו על מלא דברים. I love you. במשימה השבועית הם נדרשו לצאת מן הגבולות. היום אנחנו נלך הכי רחוק שאפשר. אמא שלי תוריד לי את הצוואר, אבא שלי יחתוך לי את האוזניים. וגם מספר המתמודדים במתחם האימונים הלך וקטן. אני נאלץ בצער רב להדיח אותך מהפרויקט. נתי, תודה רבה לך. שיהיה לך המון בהצלחה. תודה רבה. בהצלחה. היום זה יום הולדת שלי. זה מרגש אותי מאוד. אבל כל העניין זה שאני לא אהיה סביב המשפחה שלי, זה יהיה קשה. וזה גם מאוד קשה להקל את זה שאנחנו רק 8 אנשים, ונתי לא נמצא, שהוא היה מאוד משמעותי, אני חושב, בבית. ופתאום זה חסר, חיבוקים שלו והדיבורים איתו. אבל אני מקווה להיות חזקה. אוקיי, חברים, אנחנו אחרי הדחה נוספת, הדחה של נתי, ואני מתאר לעצמי שזה הופך להיות קשה מפעם לפעם, הפרדות האלה. כפי שאתם יודעים, יש לנו מטרה, וזה להקים את הלהקה הבאה הגדולה של ישראל. המטרה שלכם היא לגרום לנו להאמין בכם, להבין שאתם הכי טובים, ולכן, בשבוע הקרוב המשימה שלכם היא שיראו אתכם. וכשאני אומר יראו אתכם, אני מתכוון לנוכחות שלכם, שהקהל לא יוכל להישאר לכם אדיש. כפי שאתם רואים, יש כיסא ריק לידי, ואתם כבר מבינים שמדובר בעוד אורח שמגיע למתחם. היום מדובר באורח שמספיק שהוא עומד ופותח את הפה, וכולם מתאהבים בו. אני דווקא אוהבת את הקטע הזה שאומנים מבחוץ באים לעבוד איתנו. אני חושבת שזה החלק שאני הכי מחכה לו בשבוע. חברים, למתחם הלהקה, עומד להיכנס עכשיו הכוכב הגדול, אריאל סקאט. יואו! תבלו אותו! מאוד התרגשתי שאריאל סקאט נכנס בדלת. זה אומן וזה מה שאני מאוד מעריכה. בוא נגיד, כאילו, שהוא היה בכוכב נולד, אני הייתי בת 8 או 9. אני גדלתי על אריאל סקאט. מה קורה? נשמע, איך אתם מרגישים? אנחנו סבבה. בהצלחה. זכה בכוכב נועד, נראה לי הרביעי, יכול להיות רביעי או חמישי? עונה 2. אה, 2? לא. נכון, עם יהודה סעדו, לא? לא. לא?
הראל... הראל והראל. הראל מויאל והראל סקאט, נכון. הראל תקיר, והם השמונה שהצליחו להתקדם עד עכשיו פה בפרויקט. ובוא תגיד להם אתה, כבוגר תוכנית ריאליטי, מה העצה הכי טובה שאתה יכול לתת להם לקראת היציאה מהתוכנית לעולם האמיתי. יש לנו אותנו, ויש את הקהל, ובאמצע יש חוט. מה אני מעביר בחוט הזה? זה כל הזמן להתחבר לבן אדם שלך ומה היית רוצה שהקהל יראה ממך בסופו של דבר, כי לפעמים זה נראה לנו מאוד מאוד טכני. צריך לדעת איך אתה מעביר את זה, ומה אתה רוצה שהקהל באמת ידע מכל המכלול הזה שנקרא אתה. לי תמיד חשוב להסביר לאנשים, לפני שהם יוצאים החוצה לעולם הגדול, שילכו עם עצמם עד הסוף, ושיגלו את עצמם, ושיתנו לעצמם לעשות את כל הטעויות האפשריות, כי הדבר הכי חשוב זה הקהל. וככל שאתה תהיה יותר מחובר לעצמך, ככה הקהל ירגיש את זה יותר ויתחבר אליך הרבה הרבה יותר, וגם יאהב אותך. טוב, בואו נשמיע עכשיו להראל קצת את הקולות שלכם, כדי שהוא יוכל לחלק אתכם לקבוצות. משהו ממני ילך איתך לכל מקום אליו תלכי וכמו ענן כבד אם את מרגישה אהבה היא לא חולשה למה שתקחי רק משהו ממני אני בך אשאר עקשן לא מוותר קחי כבר את כולי טוב, הראל, אתה תחלק אותם עכשיו לשתי קבוצות. דניאל ו... שירה. שירה. כן. ניב. ניב. ו? מי משלים את הרביעייה הזאת? אני אלך על השונה לגמרי. ישראל. ישראל. אתם הולכים לשיר את כל הציפורים. אני מרגיש שיש לי קבוצה חזקה שיודעת לתקשר כמו שצריך, אז אני מאוד מבסוט על הבחירה שלנו, של הקבוצה. כל השאר, כפיר, איבון, שיר, מרון, אתם תהיו בקבוצה השנייה. זה היה מבאס. אני רואה את ניב, ישראל, שירה ודניאל, ואני אומר, וואלה, אני צריך להיות שם, כאילו, זה החבר'ה שלי, והם חתכו אותנו. אתם תשאירו את יהיה לי אהבה. הקבוצה הראשונה, אתם תלכו ממש עוד מעט לעבוד יחד עם הראל והנרי באולפן, והקבוצה השנייה, אתם עומדים להכיר עכשיו את מאמן הכושר שלכם, כן, לעלות על במה זה לא רק כישרון מוזיקלי, זה גם הרבה כוח פיזי. כמו בכל עבודה עם אומן שהגיע לכאן, בסוף היום תהיה כאן חסינות. הרי לי איזה שיעניק לאחד מכם את החסינות אחרי שיעבוד איתכם במהלך היום. שיהיה לכם יום מוצלח. אתם אוהבים אולפנים? כן. אני לא יכול לסבול אולפנים. למה? כי אני חושב שהמקום הטבעי של אומן, זמר הוא על הבמה. ונורא קשה לעשות את ההפרדה הזאת ואת המעבר בין הבמה לבין האולפן. כי בסופו של דבר, לא משנה מה אתה שר ואיך, אתה רוצה להגיע ללב של הקהל. עכשיו, ברגע שאין לך קהל, אין לך למי להגיע, אתה צריך כאילו לדמיין. ואני זוכר שהיו לי ניסיונות שהייתי מביא אנשים לאולפן, והייתי מביא חברים ולפעמים מעריצים וזה, אבל זה אף פעם לא, זה לא הסתדר, אבל זה משהו שעם הזמן אתה לומד לדמיין. טוב, נתחיל עם הבנים. אז ניף וישראל, כנסו בבקשה. צמאות עצים שמוטות על הרצפה ובתמונה ישנה אהבתי הראשונה נבכה מצעים דקים נשברים אליי לאט מגע שהתלכלך וחצי מבט הרגשתי בבפנים, נכנסתי לשיר כאילו ככה מהר שקרים ועוד שקרים ועוד שקרים לדניאל יש סטאר קוולטי מטורף, היא שם. והזיכרון איתה, עוד הצגה.
שירה היא ציפור שיר כזאת מאוד מאוד מתוקה, מאוד עדינה, מאוד מאוד מרגשת. קצת התרגשתי, אפילו רעדתי קצת. רק הסוף אפשר לאפיין אותו יותר. קצת פחות מנייריסטית. בואי, עוד אחד. אותו צעקה שרעדה מי... לעמוד מולו ולשיר לו ולקבל ממנו טיפים ו... היה איזה שלב ששרתי וראיתי שהוא יוצא מעיניי ומקשיב, וזה היה... זה היה מרגש פשוט, זה היה מדהים. היי. התחלנו לעבוד על השיר של הראל, ופתאום נכנס לו בריון. אני אייל קולורני, מאמן כושר אישי, מתמחה בשיפור כושר גופני, פיתוח כוח, סבולת לב ריאה. מה נחתת עלינו עכשיו? כאילו, אנחנו, יש לנו עבודה לעשות, אתה קצת לא באת בזמן טוב. אני פה כדי לאמן אתכם גופנית, להכין אתכם לאתגרים שעומדים בפניכם, בין אם זה לעמוד מול קהל, לרקוד מול קהל, לרוץ ממסיבה למסיבה, המון נסיעות. זה דורש מכם המון המון כוח וכושר גופני. תעלו על מדים, בגדי ספורט, יוצאים. סור, יס, סור. לא נתן לנו הרבה זמן למשחקים. שלוש שניות, בלי להחליף בגדים, טוטוטוטוטוטה. וזהו, ועלינו על בגדים, ונסענו אל עבר הלא נודע. הייתה הקלה, הייתה הקלה. 50 מטר. הלוך הלך. שיר, תתחיל לרוץ, איבון, מירה. אני לא רוצה רק לשיר על הבמה, אני רוצה לזוז על הבמה, אני רוצה לרוץ על הבמה, אני רוצה שהחיים שלי יהיו יותר בריאים, אבל... ישבן אחורה, איבון. אוי, אלוהים, שמור, רק לחשוב על זה, זה כבר עושה לי... 10, איבון, את עדיין חייבת לי, 1, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, לשחרר. איבון, דופק עלה? אני כבר התחלתי להרגיש שאני לא נושמת נכון, ואני התחילה להרגיש, לא, לא, אני לא יכולה, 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 אני לא יכולה. יואו, צריך להעביר את הנשימה. ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. יש. רון, אתה נראה כאילו יש לך עיוותים, לא כאילו אתה מתאמן. היי, אני עמית לוגסי, אני מאמן החדש, נתאמן, נתאמן, ונהיה שרירי. זה היה בדיוק ככה. יורדים למטה, מצב שכיבת צמיחה. הברכיים לא נוגעות בחול. מרון החליט לפיות את החולצה שלו. אחרי הפיגורה. חם, היה מגניב, אני הרגשתי לנכון שאני מוריד את החולצה ונכנס. מקבל קצת מים וכמו חדש, פרי. תראה זה הורס, הוא נראה כמעט המזסרת הוליווד. אם הייתי יכול לקנות כמה קוביות, או לקנות כתפיים כמו של מרון, ברור שהייתי משלם כסף. שלום חברים. שלום. איך היה? כיף. כיף. אמיר נכנס לכל ההקלטות ולא היה לי מושג למה הוא בא. מי רוצה לצאת להרפתקה? אני. אני תלוי מה. איך אני אוהב את התשובות שלך, אתה יודע למה? למה? כי זה גורם לי לרצות דווקא אותך לשלוח ולעשות דברים שאתה לא מצפה להם. אוקיי. כיוון שאת היית הראשונה שאמרה אני, את תצטרפי אליו, אתם הולכים לנסוע עכשיו, ביחד. דייט. מה הדבר שהיית הכי רוצה שיקרה עכשיו בעולם? בית. מעניין. די, לא ישראל. אורגינל. כפי שהסברתי לכם, הכותרת של השבוע זה תראו אותי, ובהקשר הזה אנחנו רוצים שתתחילו לראות כל אחד גם מאיפה הוא בא. אז הגיע הזמן שאתה תיקח את מה שאתה חווה פה בימים האחרונים, ואתה הולך להכניס בעצם את דניאל לעולם שלך. יש. בחיים התרגשתי ככה. הלוואי שאני אראה את ההורים שלי.
העיניים שלי רעדו מעצבים כאלה, לראות אותו כבר, לא, לא, לא יכולתי. יאללה, נשים לך שמונה איש. יהיה פנן. אני לא רגיל, אף פעם לא הייתי בלי ההורים שלי כל כך הרבה זמן, בלי קשר טלפוני, בלי, כאילו, בלי כלום איתם. מאוד קשה להיות עם ההורים, כאילו, ממש געגוע, זה חזק, זה... נראה כאילו אתה לא יכול להסתדר בלי, אם נגיד תצא החוצה, תתחתן. לאמא שלי קשה. אמא, תכיני לנו אוכל לשבת. אני תינוק, נשבע לך, אני כמו תינוק, אני... אמא שלי עשה לי הכל, הכל. אמא שלי היא כמו לביאה, שנלחמת על הגורים שלה, והיא לא תוותר בחיים על הילדים שלה. ולא תוותר עליי בחיים, היא תמיד מצחיקה אותי, משמחת אותי. איך זה שאתה ככה קשור אליה? אתה לא יכול להסביר את זה במילים, זה... תסביר לי, אני לא מזדהה עם זה. יש סיפור, זה לא... אז תספר לי. קשה. נו, ישראל, נו, מה? כשאח שלי נולד, אמא שלי אמרו לה, היא ידעה כאילו שזה או משהו השתבש בלידה, של אח שלי הקטן. ואמרו לה שזה או היא, או הוא, משהו כזה, שהייתי בכיתה ב'. והיא בחרה באח שלי הקטן. אני לא ידעתי זה שהייתי ילד. וואו. ואימא שלי מתה. מוות קליני. לחצי שעה בערך. מתה. ואיכשהו החזירו אותה לחיים. וואי. והיא ניצלה. זה חתיכת סיפור, לא ציפיתי לשמוע כזה דבר. אימא שלו לקחה את הסיכון ללדת את אחיו, למרות שהיא ידעה שהיא אולי תשלם על זה בחיים שלה. זה היה סיפור כאילו ממש נס. יואו. וכמה זמן היא לא הייתה איתכם בבית? הרבה זמן, כמעט שנה שהיא הייתה... רק עם אבא הייתם? אבא, סבתא, סבא, דודים, דודות. סיפר לי דברים שאפילו חברים ממש טובים שלו לא יודעים עליו. וזה ריגש אותי, כאילו מרגישה שיש בינינו חיבור טוב. הנה למה אני מחובר להורים שלי ברמה כזאת. וואי, איזה סיפור, אה, ישראל? כן. איך הקשר עם הוא היה טוב? כשהייתי קטן, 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 כיתה ב' בערך ג', אז... שם בתוך מיטה, לקח לי את אמא שלי, כאילו, כעסתי עליו, בלב. לא רציתי אותו. כאילו, בקטע של מה אתה עושה. לוקח לי את אמא. כן. אבל עכשיו, אני ממש מחובר אליו, כאילו... אני, לאחים שלי זה קשר דמי, זה לא יכול להיגמר, אין ריבים, כאילו. ובשבילה אתה תמיד מלך העולם, מלך העולם. בונז'ור. שלום. שלום. היי. שלום. אני מאוד מאוד מעריך את הרסקאט, הוא מדהים בעיניי. יכולות ווקליות שבאמת מרשימות ושזה... זה דבר שאפשר לשאוף אליו. מניסיון עבר, ובכלל כאילו מניסיון של להיות באולפן, זה המקום לנסות בכל מיני דברים. להמציא כל מיני דברים שלכם, לא להיות דומים למה שהשיר היה במקור. אני חושב שככל שעושים את זה יותר, וככל שמנסים, ככה זה גם מגיע בצורה טבעית, ואז אתה לא צריך להיכנס לאינר הפנימי של השחקן שבך, ולנסות עכשיו להרגיש, כי זה אף פעם לא יוצא טוב, ותמיד מרגישים את זה. שמישהו מנסה מאוד מאוד לרגש. נורא נורא עניין אותי לשמוע אותו, לראות איך זה לעבוד איתו, מה יש לו להגיד, מה יש לו לתרום. עניין אותי כאילו להיות קשוב, ללמוד ולספוג כמה שאפשר. אל תפחדו, סליחה, לתת בראש בפזמון. כאילו, לא לשיר את זה יפה. כן, כפיר. והיא תבוא אליי, אחרי שכבר חשבתי לוותר, כן, יום. אהבה כזאת שתישאר, אהבה כזו של הפחד. תמיד יש לך את אותה בעיה שחוזרת על עצמה, כפיר, זה הטבע הזה לצאת מה... לא לשמור על קצב. זה הכל קשור לריכוז. אני, כשאני נכנס אולפן, קצת קשה לי. אני קצת לא מוצא את עצמי, ואני לא תמיד מצליח להביא את אותו כפיר שמופיע סתם על במה, לאותו כפיר שמקליט באולפן. זה לפעמים אני נשמע קצת אחרת. אני אשאל לך את זה... בהגזמה קצת. והיא תבוא אליי אחרי שכבר חשבתי לוותר, כן, יום אחד אולי או תהיה לי אהבה כזאת שתישאר, אהבה כזאת ש...
היא תבוא אליי אחרי שכבר חשבתי לוותר כן יום אחד אולי עוד תהיה לי אהבה כזו שתישאר אהבה כזו של הפחד יפה מאוד עכשיו גם הבאת את הפרייזינג שלך אבל גם שמרת על קצב מסוים שזה מגניב זה מדרבן אותך כשיושב מולך בן אדם שאתה מעריך. יותר כיף, יותר נוח, יותר מעניין אותי לעבוד, יותר מעניין אותי להשקיע, יותר מעניין אותי להביא תוצאה טובה. והיא תבוא אליי, אחרי שכבר חשבתי לוותר. כן, יום אחד אולי, עוד תהיה לי אהבה כזאת שתישאר, אהבה כזאת של הפחד. למירון יש ניחוח של רוקר מחול. משהו אחר, גם במבט שלו וגם בגישה שלו, ומצד אחד נורא נורא קשוח, מצד שני נורא קליל ונורא עדין, שזה שילוב מושלם. וכפיר, הוא נשמע אחר, והוא חתיך בדנט כזה, והוא מקצוען עד הסוף, והוא היותר הילד הטוב עם החספוס. בנות, אתם מוכנות? למצוא את היופי ואת כל את הרגע שיש בכל, דווקא בנמוך, ולמצוא את המקומות הסקסיים שלו יותר. Okay. השונים, שלא רגילים לשיר בהם עדיין. ו... עוד תהיה לי אהבה כזאת שלא הכרתי סלחתי לכאב התפייסתי עם הזמן את תקווה עבודה עליה התעקשתי גמרה אותי לאט, עמדתי בצד, בלי לדעת לאן. יופי! זה מהמם, זה מהמם. היא פשוט מעולה. היא פשוט מעולה והיא מחברת אותך למקום המאתגר והרגיש שלך בתור בן אדם. אני חושב שהרבה אנשים יוכלו להתחבר אליה וליצור איזושהי אמפתיה כזאת שהיא מסמלת את כולנו. זה יפה מה שהיא עשתה הרי. הראל מאוד התרגש מאיך ששרתי, הוא אהב את מה שעשיתי, שזה כבוד גדול בעיניי. אני גאה בעצמי ושמחה שהראל ראה את טבעון. וואי, וואי, אני מקווה שילוקחו אותנו עכשיו למספרה. למספרה זה פה ימינה וישר. למה לא לוקח ימינה? לבוא למספרה. למספרה? בדוק למספרה. איך בא לראות את הבוס לי? בעיקרון אני בתחילת דרכי. אני מספר גברים יותר, נשים עניות בהתלמדות, ותמיד יש מה להשתדר גם בגברים. אני חופף, אני מנקש, אני משרת כאילו, ממש כאילו נהנה. כן, כן, כן. הלו, ישראל! דודי הוא כמו אח שלי הגדול, הוא בכלל לא בוס, הוא יותר כמו... וואלה, משפחה כזה. נעים מאוד, דודי. ישראל, המלך. איך אתה? וואלה, התגעגעתי למקום, אחי. סבבה לגמרי. לא השתנה. לא, אני חם, ראית איזו מספרה יפה. אברום! בוא לפה, איגול. בוא לפה. מה אומר? איך ההתרשמות שלך מההחזקה? יש אורות, יש ניקיון, יש הכל טוב, הכל יפה. יש מלא סניפים של דודי, יש בלס וגאס, יש בהונג קונג, יש באפריקה. אני מנהל את הסניף הביתי. תראי מה זה לוקסוס. תקני את הקפה, תראי מה זה רמה גבוהה. הביתי. איך עשית את זה? כישרון, נשמה. אני מקציף את החלב בצורה מאוד מיוחדת ואלגנטית, קוראים לה צורת השקשוק. אני מקווה שבאמת שישראל יקשים את החלומות שלו. כל מה שתרצה, אתה תגיע אליו. ישראל, יש לך רצון ואתה ילד טוב, ויש לך מוסר, שזה דבר מאוד מאוד חשוב. הופה! קבלו את הכוכב. כשאת הורים שלי התפרקתי. לא לראות אותם שבועיים ולא לדבר איתם שבועיים זה קשה. עשינו לך הפתעה? מה יש, מה ישראל? שלום, אני דניאל. נאווה.
לא חשבתי שאני אתרגש ככה בחיים. אף אחד לא עניין אותי, אף אחד לא הסתכלתי על אף אחד. כלום לא עניין אותי. כלום. רק ההורים שלי. איך הולך? למה אתה רועד כל כך? לא יכול. האנרגיות שלי, אתה רוצה? היה? שלא תירד? שמחת שמעתי? לא יכול. מה אתה מספר? געגעתי אליכם ברמות. כשראיתי את החיבוק הזה של ישראל עם אמא שלו, קצת קינאתי באותו רגע, כי אצלנו זה יותר קר. מאוד שונה מהקשר שלי עם אמא שלי. איך התנאים שם בסדר? כן. הכי חסר לי בילדות זה קשר עם ההורים, כאילו. עם אבא שלי אני בקשר מאוד טוב, אבל עם אמא לא כל כך. לא. די לבכות, אני לא רוצה לבכות. אני לא יודע. אני לא רוצה להתחיל לבכות, גם. חיבוק. חברים מתחלפים, חברים באים, חברים הולכים, הורים יש רק אחד, כאילו רק אותם וזהו. לא יודע מה שהיה לי, אז אני לא יכול לחשוב על המחשבה הזאת לאבד הורים או לאבד קשר עם ההורים. לא נשמע לי הגיוני בכלל. מה זה? קצת חמאה. זה בסך הכול ריח ממש טוב, אתה יודע? אני משתדל. אמא, למה זה? אני נכנסת לחדר, אני מסתכלת על החדר, ואני לא שמה לב שיש מולי עוגה ומלא מלא מתנות ובלונים, ואני לא קולט, באמת שלא קלטתי את הסיטואציה, עד שאני מסתכלת שטויוב על השולחן. אמא, חבר'ה! מה? יו! יו! מזל טוב! וואו! יו! את קולטת? יו! וואי, זה מה זה ריגש אותי, באמת, ממש. Happy birthday to you! חלומות התגשמו, ונתגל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 ג
כל החום והאהבה. היה לי הכי כיף לחגוג איתם את היום הולדת. אחותי התאומה. אני רוצה לומר לך שאני מאוד גאה בך על הדרך שבה התקדמת. וכל דבר שתרצי להשיג רק תאמיני והכל אפשרי, שיהיה לך המון מזל טוב. למרות שהמשפחה שלי לא כאן לידי, אני מרגישה שהם רוחנית פה. וזה מחזק אותי ונותן לי עוד יותר אנרגיות ולהמשיך הלאה. תזכי להרבה אושר, נחת, אהבה, הצלחה, בריאות ויושר. אוהבת אותך ומתגעגעת אלייך ותמיד לבדיחות שלך, לשירה שלך ולכל כולך. מקווה שאת נהנית שם ועושה חוויות של פעם בחיים. אז תנצי כל רגע בהמון אהבה ורדית. וואי, איך אני אוהבת את המשפחה שלי, אלוהים. כמה אני אוהבת אותם, כמה, אלוהים. תשתה, יש פה תה, תשתה את התה, מי משגע אתכם בבית? מי משגע? חסר, שקט לנו, מה אתה חושב? רק אוהד, אוהד שקט, אוהד לומד ושקט. אני רגיל שאבא מהיר אותי בבוקר. מה אתם עושים? מתי אתם קמים בבוקר? מוקדם, 5 בבוקר, 6 בבוקר. למה? כל היום צילומים, אימונים, שרים, רוקדים, יותר קשה מכל תראו דבר. גם לא מספרים אותי. אז זהו. יפה ככה. אני לא אוהב. נספר אותך היום או שיקשלחו אותך בלי תספורת? אפשר לספר אותי? בוא מהר, בוא. אתה זוכר איך, כן? אם אני זוכר. רגיל ישראל או שאתה רוצה קצת לשנות לכבוד הלהקה? רגיל, רגיל, כרגיל. קיבלת. תשאיר לו שיער. לא, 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 אל תשאיר שום דבר. אני אוהבת שיש לו שיער. קצצים פה קצת, שיש פיץ, מרימים ככה טלק, מסדרים, ו... טאדאם. לאבא היה יום הולדת. או, או, היום יום הולדת. תחילת השבוע. נתת לך איזה שיר? כן, ישראל, איזה היום יום הולדת. היום יום הולדת, היום יום הולדת לאבא הגדול. החכם, היפה, הנאמן. איזה מלך.
הרבה הצלחה, נשיקה. לפגוש את ההורים שלי, היום מילא לי את הבטריה. ואני עכשיו בכוחות חדשים. חיים שלי, הרגשת אותי. הרגשתי שהם מאוד מאוד גאים בי. שהגעתי עד כאן. אני מרגישה שהקשר ביני לבין ישראל מאוד התחזק. לראות את העולם שלו, את המשפחה, את החברים. כשאתה יודע על מישהו דברים שאחרים לא יודעים, אז זה נותן איזה ייחוד כזה לקשר. זה נתן לי כוח להמשיך, ואני אמשיך עד הסוף. שום דבר לא יעצור אותי. נכנסנו הביתה וישר הרגשתי שהיינו חסרים. אתה הסתברת? התגעגעתי. בגלל שאתה רגיל להיות עם האנשים האלה כל היום, פתאום יום בלעדיהם בבית הזה, זה נראה לך כמו שנה. היינו במספרה של ישראל. נו, נו. רוצה שאני אעשה אותך איך שראית את אמא שלך? כן. חמוד! קרה מה שקרה, שזה היה חד פעמי, וזה לא יקרה בחיים, כאילו, עוד שאני אבכה ככה. אבל דמעות של שמחה. מי שיראה את זה, יזכה לראות מחזה נפלא. זה כמו לראות את עוף החול. איך דיברתי? איך דיברתי? חסינות? שמע שיר הלהקה, כולנו מסתערים בסלון. נראה לי הפתעתי. כן, נראה לי גם. בוא נראה. מאוד חשוב לי לקבל חסינות היום, דווקא מהרל סקאט. וחוץ מזה, אני הרגשתי טוב עם מה שעשיתי. והרגשתי שהתקדמתי ושיותר השתחררתי. אוקיי, יש הפתעה גדולה. מה, היא? המתמודד המוגן מהדחה זוכה בפעילות אקסטרים, מתנת. התאחדות הילד. ארגון הגג של ענפי הספורט שאינם אולימפיים בישראל. רוצים גם אתם לזכות בפעילות אקסטרים? ייכנסו למתחם הלהקה באתר ערוץ הילדים. הייתי בשוק טוטלי. אתה רוצה לקבל חסינות היום, זה הרגשה טובה, אתה יודע שאתה חסין, וזה, אתה יודע שאתה עושה משהו ש... אתם מעריכים אותך. וגם קניתי לעצמי עוד שבוע בבית. הרגשתי שלמשימה היום, הקבוצה שלי לא מוכנה. מה זה? אנחנו מכינים שלטים להופעה בחלון ראווה. בוא תעזור לנו. נראה לך. ברון, מבחינתך, איך שאתה מתייחס לזה, ככה אתה מתייחס לכל העבודה שלך בפרויקט הזה. תראו אותי. קצת קשיים כאלה. אף אחד לא היה תואם עם אף אחד.